וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. חז"ל אומרים, מה זה ויצוק שמן על ראשה? שמן שיעקב אבינו יצק, השמן הזה הוא הפך השמן שממנו נמשך המשכן וכלה וארון ובניו, ואותו זה אותו פח השמן שנמצא בזמן יוון. אותו פח השמן של חותם של כהן גדול, זה מאותו ויצוק שמן על ראשה. חז"ל אומרים שיעקב אבינו מעשה אבות סימן לבנים, והוא שם את זה דווקא על האבן, אבן השתייה. מה העניין של אבן השתייה? מה זה קשור פה אלינו, השמן הזה שנמשך עד לזמן של יוון? אומרים חז"ל שהדבר הזה שנקרא נר, בורא העולם קורא לנשמת אדם נר. נר השם, נשמת אדם, כמו שהרב הזכיר מקודם. הנר, אתם יודעים, האדם הוא נפש. נפש. ויהי בצאת נפשה על רחל. נפש, אומר הגאון מווילנה, זה נר פתילה שמן. כל נפש האדם, האדם כולו, חיות שלו, זה דבר אחד. זה נר שיש לו פתילה שדרכה עובר השמן. ומה זה עושה? זה עושה אש. מה האש עושה פה? אתם יודעים, האש נראית דבר אחד. נראה דבר אחד, מציאות קיימת. מציאות קיימת. ברור לכולם שהנר הזה כל הזמן מאיר, אבל זה לא נכון. מה שאתה רואה פה אש, זה מה שנשרף עכשיו. מה שהיה מקודם אש, זה ממה שנשרף מקודם. זה לא קבוע. זה הכל, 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 עכשיו רק דולק ממה שנשרף. אין לנר שום מציאות קיימת. אין לשר שום דבר שהוא קיים. הוא לא היה מקודם. מה שהיה מקודם הוא כבר מת, נשרף. מה שיש עכשיו זה חיבור הרי. וזה מה שמלמד אותנו חז"ל, שהנפש, החיים הם דוגמת נר. החיים הם מפרנסים את עצמם בכל רגע ורגע. הנה עכשיו אני צמא, אני שותה. בזכות המים האלה יהיה לי כוח לדבר עוד כמה זמן. בזכות האוכל שהגוף שלי שורף אותו, זה כביכול כמו השמן עכשיו. אבל זה שמן קר, עם קופצים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. העובדה שחז"ל תקנו לנו נר, להדליק נר על הניצחון של יוון, שאנחנו מגלים שעל ידי הנר מלמדים אותנו את הלימוד, שזה ההבדל בין התפיסה של עם ישראל לתפיסה של יוון. הנר הזה, האש הזאת. מה הולך פה חברים? אתם יודעים, כל החיים, אתה רואה יש פרטים בבריאה, יש עכשיו קורונה, יש כל מיני דברים בעולם, יש ערוצים, ערוצי תקשורת, יש סוחרי נשק, יש סוחרי סמים, מציאות בעולם. ואדם חושב שהמציאות והתפיסה היא של יוון, תפיסה טבעית. הנה יש חיסון. איך אמר אתמול מישהו? עד פסח כולם יוכלו להיות בליל הסדר בבית. איי איי איי. אנחנו חיים בתוך מסגרת שהתורה באה להוציא אותנו מהמסגרת הזאת. התורה בעצם אומרת לנו, בראשית ברא אלוהים. חז"ל אומרים לנו שאותו אור ששימש בששת ימי בראשית, האור הזה נגנז. אומר הרוקח, מדליקים 36 נרות כנגד 36 שעות שהאור הזה היה בעולם, כנגדו הנרות חנוכה. והאור הגנוז לא נמצא איתנו היום. האור הגנוז זה אור שמאיר לנו את המציאות האמיתית. היום הכל נעלם. היום אין אור. היום רק אור שיש זה אור שמחלה את עצמו.
אין אור של מציאות כמו הסנה בוער ואינו הוקל. אין מציאות כזאת היום בבריאה. אין מציאות הזאת היום בבריאה. היום כל מציאות שיש בבריאה, כל מציאות שאפשרית בבריאה, זה על ידי אש שנשרף. ולמה? חז"ל אומרים, זה שמי לעולם, אל תקרי לעולם אלא לעלם. זה דבר שצריך להיות נעלם. אתם יודעים, אתמול הייתי בשיעור של הרב שלזינגר, הוא עשה את זה שלשום, הוא עשה את זה באיזה בית, ברמות. ויש איזה יהודי אחד צעיר שהוא, יש לו אייפון אחד פה, והיום הוא יש לו עוד אייפון, שתי אייפונים. הוא גומר עם זה, עובר לזה, גומר עם זה, עובר לזה. כל השיעור של הרב שלזינגר, דברי אלוקים חיים, האור הגנוז, מה שאתם רוצים, אחד מגדולי הדור. כל השיעור, הבן אדם עם האייפון הזה ועם האייפון הזה, טק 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 טק, עובר לפה, טק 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 טק, טק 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 טק. עכשיו הייתי לידו, אמרתי, אני אציץ, בוא נראה מה הוא עושה. כל הדברים, השם ישמור ויציל. אילן, השם ישמור ויציל. והוא בא לשמוע את הרב שלזינגר. והוא אוהב את הרב שלזינגר. הדבר החבוי הזה שהעולם מעלים אותו, זה אותו האור הגנוז. ומה שנראה לנו כמציאות אמת, זה מסתיר את האור הגנוז. מסתיר אותו. וכל מה שמאיר לנו היום בעולם, זה מציאות של שקר. זה לא מציאות אמת. ואנחנו רוצים להתחבר לאור הגנוז. איך אמרת לי? זה נמצא בתורה, זה נמצא בשבת. אנחנו כל הזמן מחפשים להתחבר לאור הזה. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן מחפשים. אתם יודעים, אור, גימטריה, רז. מה זה רז? רז זה סוד. אור זה הכל בהסתרה, זה מוסתר, לא רואים את זה. האשכנזים בתפילה שלהם אומרים, אור חדש, בברכת יוצר המאורות, אור חדש על ציון תאיר, במהרה נזכה לאורו. עכשיו פה מדובר על אור הגנוז. מה זה קשור לברכה שלנו? הספרדים, הם מסיימים, איך אנחנו אומרים, ברוך אתה השם יוצר המאורות של היום, המאורות שנמצאים היום בעולם. מה האשכנזים דחפו לנו אור חדש על ציון תאיר? מה זה קשור לפה? אלא התשובה היא שמה שאנחנו רואים, אילן, אתה צריך להביא לי ביום כזה תה, חד סוכר, משהו רציני, של מוסיוף. לא מהטיונים, מהצנס. מהזה. שידלק אש טובה היום. אתה כבר מחייך, זה טוב. היום הייתי גם במקרה. שטבח שמולד. בכל מקרה, התשובה לכך שאנחנו, מה שאנחנו רואים וחושבים, האור, אתם יודעים, אדם עושה מהלך מסוים בחיים. אומר, אני אעשה את זה, והוא אוכל אותה. מה זה אוכל אותה? מתרסק. הולך לעשות את ההנאה הזאת האסורה, את ההנאה הזאת, הולך לי לעשות עבירה. מה אחרי זה יום אחרי זה? מה קורה לו? מרוסק. הוא מגלה מאוד מאוד מהר ששם לא נמצא אור. שם לא נמצא אור. אנחנו לא מגלים שום אור, הוא רק מטה אותנו האור. אנחנו מבקשים אור חדש בציון תאיר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום מעשה בראשית, אנחנו מבקשים שהאור יהיה גדול שבעתיים לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, וכל הרשעים נידונים בה, וכל הצדיקים מתרפים בה. אנחנו רוצים להגיע לאור של הצדיקים שמתרפים. יודעים, היום בן אדם מתחתן שלגלות את האור הזה. הקדוש ברוך הוא אמר בתורה, פרו ורבו מילוט הארץ. הבן אדם בא, רוצה ילדים, לגדן אותם, לחנך אותם. ומה הוא רואה? הוא רואה בדרך יש מייסורים, יש מחובים, יש... הדברים לא הולכים כמו שאתה חושב, לא הולכים לזה. אבל מה? אתה רוצה לגלות האור הגנוז.
אתה בדרך לגלות האור הגנוז. אתה בדרך לשם. אתה בכיוון. כשהקדוש ברוך הוא יביא את האור הזה, אתה תתרפא. יש אנשים, איזה מחלות, איזה בעיות. קשרת אל האישה, אתמול אומרת לי, תשמע, לפני 20 שנה, חד ושלום, גילו לי את המחלה, עברתי טיפולים קשים, עברתי צרות, וברוך השם התרפאתי. עכשיו הרופאים אומרים שזה חזר, אחרי 20 שנה. מכאן אנחנו לומדים שבתוך האור שמאיר לנו, מטה אותנו, זה משום שהקדוש ברוך הוא גנז לנו את האור האמיתי. עכשיו, אם אנחנו רוצים שמשהו יהפך לאור, מה אנחנו צריכים היום? לשון הרמב״ם. הרמב״ם אומר בספר בית הבחירה, מה הוא אומר הרמב״ם? אומר, המצווה שציוונו לבנות את בית הבחירה, את בית המקדש, ובו יהיה שלוש דברים מונה הרמב״ם. הקרבה, את הקורבנות, עברת האש וראיית פנים. שלוש תכליות. שלוש תכליתים יש. הקרבה, ההבערה ועלייה לרגל. אתם יודעים, הקרבה, את קורבני לחמי לישי. כביכול, הקורבנות שאנחנו מקריבים זה גילוי חיים. החיים הם באכילה, לחמי. הקדוש ברוך הוא, המזבח הוא לחמו של בורא עולם כביכול. ועל ידי הקרבה הוא נותן אוכל לכל העולם כולו. במניין השני, בדין השני, הרמב״ם אומר שיהיה העברת אש תמיד. אתם יודעים, המזבח, האש שלו הייתה תמיד. הנר, תמיד. נר התמיד, תמיד דולק. צריך שיהיה אור, תמיד, אש, תמיד. מה העניין באש? מה העניין באש? והשלישי, ראיית פנים. מה העניין באש? אש תמיד. המזבח הוא מזין. ושם צריך לבור אש תמיד. מה האש הזאת עושה? האש הזאת ממנה, האש הזאת ממנה כל העולם ניזון. האש של בית המקדש, את כל הפרטים בבריאה היא מצרפת. אתם יודעים, כל מה שנכנס לאש נהיה אש. אתם יודעים, כתוב באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הרים, וניסה מכל הגבעות, ונהרו אליו כל הגויים. הרנב"ן אומר, מה זה ונהרו? נהרו, נהר, יאור, מעיין, זה הכל עין רואה. נהרו אליו כל הגויים. כל האש שיש בבית המקדש, כל הגויים, כולם, כולם, שזה יגיע, כולם ילכו לראות את זה. ירצו להתחבר לאור הזה, ירצו להתקרב לאור הזה. כולם, נערו, ירוצו. לא ביידן, לא שמיידן, לא פייזר. כולם מדומיינים, מה זה מדומיינים? איזה חושך היום של יוון, איזה חושך, איזה חושך. נערו אליו כל הגויים, זה כוחו של בית המקדש, שמושך את כל מה שקיים בעולם. כל, אתם יודעים שיש בית המקדש, עם ישראל, הם עם אחד, יחידה אחת, מחוברים. שם בית המקדש, עם ישראל, מפוזרים. היום כמה מפלגות יש? 120 מפלגות. 120 מפלגות יש, נכון? ש"ס אחת. 120 מפלגות. אברהם אבינו, חז"ל אומרים עליו שתי דברים. אברהם אבינו ראה בירה דולקת. ואברהם אבינו אחד קריאטיב, אחד, שאיחד כל העולם לכבוד בורא עולם. אברהם אבינו לקח את כל הפרטים ועשה מהם בירה אחת דולקת. אש צריך לצרף אליה את כל הפרטים ואז היא דולקת.
זה רצון השם. לעשות את הכל. יעקב אבינו לקח את כל האבנים לאבן אחת ושם שמן על ראשה. חיבור אחד שלם. זה רצון השם. אתם יודעים מה הכבוד של בורא עולם? מה הכבוד של בורא עולם? כולם מתעסקים בכבוד מדומה. כולם מתעסקים בשטויות. מה, לא נצלחתי בפריימריז? מה זה? כל אחד שואף להגיע לאותה... הכל שואף להגיע לאותו האש. לאותה האש, כולם שואפים להגיע. אתם יודעים, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו. מה זה הכבוד? הכבוד שלו זה באור. כבוד ואור זה דבר אחד. והארץ העירה מכבודו. והארץ העירה מכבודו. טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות וזו. כבוד זה אור. באורים כבדו השם. כדי שיתקיים, כל מה שנברא לא נראה אליה בכבודו, צריך שכל הבריאה תצטרף למקום שבארץ העירה מכבודו. זה אותה אש בבית המקדש. זה אותה אש, זה סוד הנר. נר השם נשמת אדם. זה אותו נר שאוסף את כל השמן ועושה אותו, עושה מזה אש. סימן לדבר. אלה תולדות השמיים והארץ. אומרים חז"ל, ראשי תיבות תוהו. ביברעם. ביברעם גימטרי הנר. ביברעם גימטרי הנר, 250. אז, באברהם, בירה דולקת. ונאמר עליו האיור. לא, מה מדובר פה חברים? מה מדובר פה? מה אנחנו עוסקים בכלל? מחנוכה, מדליקים לראות חנוכה. אני כל פעם שמגיע אחר כזה אני מתבאס מההתחלה ועד הסוף. לא יודע איך לאכול את האור הזה של החג הזה בכלל. קדוש ברוך הוא מאיר את הנשמות עכשיו. כולם באורות עכשיו, מה אתם מדברים בכלל? כולם באורות. אתה יכול להעיר את, אפילו את האחיה, אנשים, מה זה יוון? מה זה בחושך? מה זה בדיכאון? מהיר אותם עכשיו. יאללה חבר'ה, יש את האור, הולכים לכיוון בית המקדש, ראיית פנים, ונערו אליו כולם. הקדוש ברוך הוא מהיר את כל עכשיו, כל עם ישראל עכשיו. כל עם ישראל. מי היה מאמין? מי היה מאמין? מי היה מאמין? שהיום אנשים חוזרים בתשובה. מי היה מאמין שהיום יהיה חרדים בכלל? כמה חרדים יש היום בארץ? כל עיר ועיר, כובשים! כנגד יוון. איזה קדמה יש היום בעולם? איזה קדמה? איזה עוצמות של קדמה? איזה עולמות בנו לנו פה? אנשים חרדים באשדוד, באשקלון, קהילות, בבית שען, בטבריה. הרב אלבא סיפר, הוא גר בשכונה ג' שם, ד' ג', הוא אמר שאני הייתי בחור ישיבה יחידי בכל השכונה. הוא אומר היום, כל השכונה חרדים זברות, כולם. מול הייתי ברמות, רמות זה שכונה חילונית, רמות. כולם חרדים. למה, מה, למה, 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 מה? 70%. מה? תלמודי תורה, ישיבות, כוללים. מה מצאתם בתורה? מה יש פה? אף אחד לא מדבר בעד התורה אפילו כלום. לא בתקשורת, בשום מקום לא מדברים בעד התורה. הם מדברים נגד. למה, מה? מה פתאום אנשים מחפשים את זה? מה פתאום אנשים רוצים? והארץ העירה מכבודו, כולם רוצים, כל אחד יודע, הנר שלו וואי וואי דולק,
הנשמה שלו בוערת, הנשמה שלו רוצה להתחבר לאור, לאור הגנוז, לאור הזה, היא רוצה להתחבר לאש הזה, ונערו אליו כולם. קומה, כולם יאמרו, קומה ונעלה ציון אל, אל השם אלוקנו, והורנו מדרכיו, ונלך באורחותיו, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים. זה הגילוי של נס חנוכה. מתי הוא התחיל? עם אותו שמן של ימן שהתחיל אז. אזי במח השמנים. שם זה התחיל. שם התחיל הגילוי הזה של האור. כל הקדמה שיש היום בעולם, בדיוק הפוך. היית מאמין שתראה אנשים חרדים הולכים היום ברחוב? היית מאמין? הרב לורי, תגיד את האמת. זה נס, זה נס חנוכה אמיתי. מה? הכל התחיל מיעקב. יעקב זה מעשה אבות סימן לבנים. יעקב ראה, זה המקום שמתאסף ומצטרף להיות אחד, פה אני שם את השמן הזה. פה אני... המשיח! למה קוראים לו משיח? שימשכו אותו מאותו שמן. אתם יודעים, אנחנו בחנוכה קוראים את הפרשיות של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק. והמדרש, סבא, אבא שאלת אותי פעם, מה זה בן זקונים, נכון? שאלת, מה? אבא שלי שאל, יוסף בן זקונים. הרי בנימין היה בן זקונים. אז למה נאמר על יוסף? אז בואו, יש פה תשובה, חכה שנייה וחכה. לא, תשובה, יש פה תשובה. המדרש אומר, המדרש מייחס את הניצחון של יוון, ומתייחס אותו המדרש לציון. איך עוררתייך בנייך ציון על בנייך יוון. חז"ל אומרים שיוסף גימטריה ציון. ויש במדרש 10 הקבלות בין יוסף לציון. כמו המעשה עם שמעון הצדיק. יוסף הצדיק, שמעון הצדיק, ששם המלך אלכסנדר השתחווה אליו. צדיק מנצח את יוון, ציון. אז זה אנחנו אומרים, בן זקונים, אומר החידה, מה זה בן זקונים? זה בן שיש לו זין קנים של המנורה. שעתידים צדיקים שבעה להעיר אותה. יוסף הצדיק שייך, למה הוא נקרא בן זקונים? כי הוא שייך לאור הגנוז, הוא שייך לעצם האור. אתם יודעים, יעקב שם את השמן, אבל הוא לא יכול להדליק את זה לכולם. יוסף, הוא המשיך את יעקב. אלה תודות יעקב, יוסף. יוסף המשיך את האור שיעקב אבינו שם. בית יוסף לאהבה, זה האש. זה קפץ לי עכשיו. לפעמים קופץ גם חידושים ככה על הדרך. בית יוסף לאהבה, זה האש. לכן יעקב היה קשור אליו יותר מכל אחיו. היה לו גישה, לכן האחים משתחווים. אין מה לעשות. למלך המשיח כולם משתחוו. משתחווים. הוא דרכו ורעור, מה אתם רוצים? בן זקונים, 7 קנים. אתם יודעים, יהושע הוא בא מיוסף. כתוב שיהושע השתחוו לו השמש והירח. ויהושע בכניסה לארץ הוא עשה לכולם ברית מילה. למה? צדיק זה יסוד. זה, אתם יודעים, בברית מילה עושים פריה. פריה יוסף הצדיק גימטריה שנה, שין סמכי. יוסף הצדיק מנצח את החמה, את השמש, את היוון, את כל הבלבלגנים שעושים לנו גלגל פה.
פריה גם גימטריה שעשה. לכן יהושע בכניסה לארץ החזיר אותם למעלה של יוסף. פה בארץ צריכים להיות צדיקים. פה בארץ אם אתה לא צדיק, שם ישמור ויציל. שם ישמור ויציל. זה היסוד. זה היסוד. אתם יודעים, רבי משה שפירא אומר שנחל, נחל זה, איך אנחנו אומרים, להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נחל, זה סוד, גם בכוונות. נחל זה נחלה שעוברת מדור לדור. זה אנחנו ממשיכים את אותה הערה, את אותה הערה של יוסף הצדיק. ממשיכים את אותו שמן ששם יעקב אבינו. ממשיכים. אתם יודעים, כתוב ש... מה מדליקים את המנורה? עם שמן, נכון? מה זה שמן? שמן זיתים, שמן של זית. שבעת המינים, הזית, איזה מקום הוא? ארץ, חיטה או שעורה. ארץ, זית, שמן, דבש. אז אומרים חז"ל, ששמה כובנים את זה לראשון ולשני, אומרים חז"ל של שמן זית זה השישי משבעת הימים, המינים. שישי זה יסוד. לכן צריך שמן. יסוד. ואיזה שמן? שמן זית זך. אתם יודעים, ראובן, ראשית עוני, יעקב חשב שהטיפה שלו הראשונה תהיה של יוסף. לכן יעקב ביקש את בכור בניך תיתן לי, שהטיפה הראשונה שצריכה לצאת ממני, השמן זית זך, הרוחני שצריך לצאת ממני, זה יצא ביוסף. כי הוא היסוד. על יסוד עומד הבניין, על יסוד עומד ציון. אם יש לך יסוד, אתה חביבי, אין יוון. למה? כי התחלנו בשיעור. שיוון מעלימים מאיתנו את ה... זה חושך. חושך מעלים מאיתנו את האור הגנוז. רוצים להעלים מאיתנו את האור הגנוז. ואנחנו ברוך השם מתגברים, מצליחים, נשמרים, מהירים. אדם שלומד תורה, איך הוא מאיר את הנשמה שלו, איך האור שלו מאיר. הוא מדליק את האש של בית המקדש. אל תקרי בנייך אלא בונייך. אנחנו צריכים להעיר את הנשמה שלנו. אנחנו לא יכולים להישאר קבועים. לא יכולים להישאר קבועים. חנו כזה זמן של כזה הערה גדולה, של הערת פנים של, שבורא עולם נותן לנו להעיר את הנשמות. כל הנשמות היום נדלקות עכשיו על בורא עולם. כולם עכשיו אש על בורא עולם עכשיו. כל הילדים עכשיו לומדים אש תורה עכשיו. כל הבחורים אש לומדים תורה עכשיו. כל האברכים עכשיו בהוראות, חבר'ה. כולם שמחים עכשיו. בורא העולם שמח בנו. אתם לא יודעים כמה בורא העולם שמח בנו. אנחנו עכשיו מנצחים את יוון. הנה עכשיו שמים שיעור תורה. מנצחים את יוון. וקודם ישבתי שם, הכנתי את השיעור, אז נזכרתי שהייתי בחור פה לפני 18 שנה. הייתי בחור פה, הייתי יושב פה לשמוע את הרב מוצפי. הייתי יושב פה מקדימה, שומע את הרב מוצפי. מי היה מאמין שאני יושב פה עכשיו ואני אדבר? מה, זה לא נס? אבל אתה יודע, זה לא נס גלוי, זה נס כאילו נסתר, לא רואים. לא רואים. תגידו לי, יוסף הוא נולד בנס גדול, בנס ממש, או ברגיל, בעולם? נס לגמרי. למה הוא נולד בנס לגמרי? כי אמו הייתה עקרה. נכון? לכן יוסף דבר שהוא נס לגמרי, חז"ל אומרים שתקנו עליו הלל, כמו יציאת מצרים, סוכות ענני כבוד, זה ניסים, ניסים כאילו נס גלוי,
על נס גלוי תקנו להגיד הלל. הלל. אבל שיהודה נולד, אז לאה היא הייתה מולידה חופשי ילדים. שיולידה אותו, אז בשבילה זה היה נס גם. כי היא לא הייתה אמורה להוליד את הרביעי. כל יש ארבע אמהות, כל אחת שלושה. שהיא ראתה שנולד ליהודה, היא אמרה, הפעם עודה לשם. חז"ל אומרים, מה, אברהם אבינו לא... למה זה התחיל ממנה? אברהם אבינו הודה, יצחק אבינו הודה. למה זה התחיל ממנה? כי זה היה... כי זה היה בתוך הטבע, בתוך העולם. הנס הוא בתוך העולם. תקנו עליו הודעה, לא עליו. עליו צריך להודות. להודות. זה נס, אבל זה בתוך העולם. זה נס, נס נסתר. לא רואים את הנס. מה, אנחנו לא חיים בנס? אני לא, עכשיו אני פה איתכם, לא חי בנס. נושם, אוכל, שותה, מבסוט. לא בנס. יש כאלה נעלמו בחודש האחרון. חברים שלי טובים, נעלמו כבר לא פה. לא עוול בכפם. זה שאתה עכשיו חי זה לא נס, אבל מה זה לא נס גלוי. לכן צריך להודות על זה. אבל הנס גלוי צריך להגיד על זה אלן. אבל תראו בחנוכה יש את שתי הדברים, להודות ולהלל. כי חנוכה היה באמת נס מעל הטבע, מכל הבחינות. גם נס פח השמן, גם הניצחון, אבל מה יש כאלה שיגידו לך, תשמע, היה קורונה בדיוק, היה גזרות, היה כל מיני, היה חיסונים לא טובים. כל היוונים התחסנו והם מתו שם, פגרים מתים. היה שם, אתה יודע, אפשר לסדר עניינים. היה מוסד טוב, היה שבק טוב, היה עיקולים. סייברים היה, מתקפות. היה, כן, אפשר לעשות גם חתונות, הכל היה. אז אומרים לך, תשמע, אם אתה לא מאמין שהיה פה נס, אז תודה גם. גם להלל וגם להודות. הניסי רם לפלאותיך, זה ניסים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך לרב סגי, המשיך להגדיל תורה ולהאדירה.